אדם נותן צדקה היום, וצדקה תציל ממוות, זה לא מחייב היום. עוד 20 שנה. כמעט היה תאונה, ניצלת, שכחת את הצדקה שנתת לפני 20 שנה. האדם, הילד שלו חצה כביש, כמעט עשה תאונה, ניצל. עשית צדקה, קדוש ברוך הוא, רחום וחנון. גם התפילות שעכשיו מתפללים, כל התפילות שאברהם אבינו התפלל על סדום, הם הלכו לריק? לא. כל התפילות של משה רבנו והתחנן אל השם בעת ההיא, הלכו לריק? לא. שימת נימתי בנותיך, השם שמר אותה באיזה מקום. ובאיזה זמן שבאמת עם ישראל צריכים את אותם תפילות, השם פורט אותם באותו זמן.